שלי, צ'אט, זה לא ככה כבר. אני פורש לשבוע, מקסימום שבוע. אבל זוכרים, הייתי פורש לאיזה חודש, ואנשים באמת היו ממציאים עליי קונספירציות שאני באמת נדרסתי. ומספרים את זה בצ'אט לאחרים, ואז אנשים מאמינים לזה. קיבלתי הודעות לפרטי, אחי. יבדי שרמוטות. הלכתי פעם אחת למסיבת אימואים. אותו דבר. צ'אט, היום יום חג, היום יום הולנאית הבינלאומי. You are a Zionist agent? Yes, I come to spread the propaganda, yes. שלחתי לך קוד בפרופיל בסטים כך, יא בן זונה, באמת? למה אתה רושם לי את זה עכשיו, יא חתיכת פסיכי? נראה לי סתם זיינת את המוח. אם אתה סתם מזיין את המוח, יובל, אני נותן לך בן. חתיכת בן זונה. לך תמשיך לגלח את הבית צ'כי, אחי, ולגרום לבזוג שלך לבכות מהבית צ'כי שלך, יא חתיכת פסיכי! כפרה עליך, מי רוצה עכשיו לשחק הקדת יצחק? מאיפה הפלצת את זה? החתיכת לא קשור לחיים, כאילו אנחנו ב-2015, אחי, וטולי עדיין לא הקריח. אבל זה היה דוגמה מטורפת. מה זה השחורים מאחורה? זה חוסם סאונד? כן, זה פאנלים כאלה, יש לי פה. אני שמתי את זה כדי שהשכנים שלי לא ידפקו לי על הקיר כל פעם שאני עולה טיפה מעל איזה טון שלא בא להם בטוב, וכאילו אני אנה פרנק והם הנאצים. מה זה השחורים מאחורה? יכול להיות לזה הרבה קונוטציות. הכוונה לכללות, הבנתי. אז אנחנו באותו סבתא שלי מתה מדמנציה? תפסיקו לחשוב לי דברים כאלה. כל פעם מישהו רושם לי שסבתא שלו מתה ואני מתפקע מצחוק. אפשר להפסיק? אפשר למות מדמנציה? זה לא פשוט אתה שוכח? שכחת לנשום? מה? אין מצב. סבא שלי נכנס להגדלת איבר המין? מה זה אומר אפילו? נקסקיו. מאור, אני מבקש שתתפלל לרפואת סבתא שלי, נעמה בת דבורה. וואלה, אני לא יודע איך מתפללים אחי, אבל אני באמת... מאור, אני מבקש שתתפלל לרפואת סבתא שלי, נעמה בת דבורה. היא נכנסה ממש עכשיו לבית חולים לניתוח. היא עושה הגדלת חזה. שתמות. שתמות. לא יודע מה, לא שתמות? שישתילו לה רק בציץ אחד. כמה CC היא עושה? שלח תמונה שלה. יש לה אונלי פנס? לסבתא? וואלה, לא יודע. יש סבתות עם אונלי פנס? chill out, it's גילף? מה זה? לא הבנתי. כאילו באת לרדת עליו, אבל גם אתה בן זונה. מה הקשר, אחי? זה פועל? פליס, פליס, רק תביא. עושים של המייקרוסופט הזה והאקסבוקס שימותו באש הגיהנום. לא, אני מרגיש מהיום הורים. Failure. Thank you, bearded failures. Timed out. Failure. תגידו, מה זה? סטים יורד עליי? כישלון. You smell like failure. די, אני לא יכול, הביטחון העצמי שלי לא יכול להתמודד עם זה. ITXP לוג'יק, יש לך זין עצום, אחי. מה אתה רוצה? אתה רוצה VIP? Result no match, אוקיי? זה רושם קודים אחרים? רגע, אני כמעט מגיע לקופה. אני כמעט מצליח להעביר את האשראי דרך הווי-פיי. נו. אתה לא רוצה VIP? וואלה, תודה רבה, אחי, באמת, אני מה זה מעריך את זה, כפרה עליך. בטוח? אני רק רוצה... תלחץ F5 אולי? אחי, זה בחיים לא פועל... יש לי את זה 7 ג'יגבייט, זה סבבה. צ'אט מכבות את האור? אוף, למה אין עברית? אין אף פעם עברית, אף פעם לא יהיה עברית. נאצים. נראה לי זה סבבה בעצם. אלוהי